רבי אלישיב טוען, ומי שמכיר את התהליכים, זה ב100% ככה, לא שצריך הסכמה ממני. הרי אנחנו יודעים שכל הנושא הזה של גיוס של חרדים, של בחורי ישיבות, של אברכי כולל, לכל מיני מסגרות ממשלתיות, רשמיות, זה אחד הנושאים שעומד על הפרק כבר שנים רבות. לאחרונה, בשנים האחרונות, חל כרסום גדול, יש כל מיני התחכמויות, וזה מאוד מתאים לפרשיות שאנחנו עוסקים בהן עכשיו. כתוב הרי בפרשת השבוע, בפסוק הראשון כתוב שהפרשה היא סתומה, בגלל שברגע שמת יעקב אבינו, נסתתמו עיניהם וליבם של ישראל מצור עשה שיבוד. וכולם שואלים, מה פירוש? השיבוד לא התחיל. יוסף עוד חי 54 שנה, ועד שאחרון השבטים חי, לא השתבדו בהם. אז איזה צור עשה שיבוד? אז הם אומרים לנו מפורשים, ספר חומי והמזרוחי, יש עוד, שאת החלק של הפרח, את החלק של הרי פרעה התחיל לשעבד אותם בפרח, בפיתויים, עם מתנות, עם כספים. זה התחיל מיד אחרי שנפטר יעקב אבינו. כל מה שהיה יעקב אבינו הייתה שמירה מעולו, והיה את המבט הנכון על מה שזוממים המצרים. וצריך לדעת שהדברים לא השתנו. הגלות של מצרים זה סמל לכל הגלויות, וזה בעצם מה שקורה לנו היום. צריכים לדעת להתמודד עם זה. אנחנו אמונים על דעת תורה, וזו בעצם מנחה אותנו לא להתנדב במד"א, לא להשתייך לארגון הזה כחבר במד"א.